חג שמח לכולן. אני לא חשבתי הולך להיות פרק היום כי כולן בחופש. גם אני הייתי צריכה לצאת לטייל. כנראה המסתי על גוף שלי יותר מדי אוכל אתמול וכל מערכת חיצונית שלי קרסה. בעיה? בכל מועד כל מקומות סגורים, אז אין לי איפה לקנות תרופה. ובגלל זה אני הולכת להכין היום תרופה ביתית בשבילי. בואו נתחיל! אז אנחנו בעצם היום הולכים להכין זה סוכריות כאלה מתוקות, אבל עם המון ערכים חשובים כדי להבריס גוף ולב נפש שלנו. העיקר זה לשמור על מצב רוח טוב ולהגן מפני חיידקים. בואו נמשיך! אז לסוכריות מבריאות שלנו אנחנו נצטרך סיר, חצי כוס סוכר לבן. וופה, נהדר! רגע, רבע כוס של מים, לימון, לא סתם אומרים מוסיף המון, יש בו הרבה מאוד ויטמין C כזה שיחזק אותנו כמו שצריך. חצי כף של מיץ לימון סחוט טרי. דבש הוא דוחה בקטריות שיכול מאוד להיות קיבלנו מכל ניקוי אבק של חג. חצי כף של דבש. וופה, תודה רבה לך דבש. הג'ינג'ר צריך לחזק מאוד מערכת חיצונית. הוא מונע נפיחות, קצת כמו יש לי באף, ועכשיו חוטשת זה ג'ינג'ר גן לתוך סיר שלי. תודה רבה לך ג'ינג'ר. בציפורן יש הרבה מאוד אנטי-אוקסידנטים. עכשיו אני לא יודעת בדיוק מה זה, אבל זה נשמע מפחיד, אז עדיף שגוף שלך יהיה אנטי לזה. 3 פרחים של ציפורן. ועכשיו למרכיב סודי של סוכריות זה קורקום טחון. זה בגלל שיום אחרי שאתה אוכל זה אנרגיה בגוף כל כך חזקה, בגלל שזה כמו אנטיביוטיקה של טבע שכל גוף שלך יכול לעשות אחר כך קוקוריקו. לא עכשיו, בגלל שהוא עושה מאוד חזק אני שופכת רק רבע כפית של קורקום. עוד מוסיף המון זה קינמון, זה כדי לפתוח זה כל מערכת נשימה שלנו. כדאי אני אחזיר זה על פרצוף. לוקחת כף ומערבב את זה הכל טוב. ברגע שזה רותח, אני מורידה אש. רותח! ועכשיו אנחנו נותנים לזה להיות על אש למשהו כמו רבע שעה, עד שזה משנה צבע שלו לקעקע טוב. אתם רואים, כבר זה ממש מתחיל להיות מוכן. אני עכשיו לוקחת כפית ושופכת עיגולין על נייר אפייה. בזהירות זחל. כבר אני מרגישה הרבה יותר טוב. אנחנו ניתן לזה לשבת לאיזה משהו כמו 20 דקות. צריך לפעמים זה סבלנות במחלה, אין מה לעשות. סבלנות זה לא אומר לשבת בחיבוק ידיים. אני חושבת לעצמי, מה עוד אני יכולה לעשות כדי לנצח זה מחלה? אומרים שלעלות בדרגות זה מאוד מאוד חשוב, כי זה עוזר לגוף שלך להוציא זה כל שבעית החוצה. אז בוא נתחיל, תוציא שבעית. חייבת להיות זה דרך יותר טובה להסיע זה כל שבעית החוצה. תודה רבה לך שמש! ככה אני גם לא מדליקה אנשים בחוץ. יד מקבלת טוב שלך לתוך פרצוף שלי. אני חושבת זה אפילו יצא אולי קצת יותר מדי. הוא כן מאוד אוהב לי. שלום. אל תדאג, אם תהיה בסדר עד אחרי צהריים. אז אני זה פשוט מעופפת קצת אבקת סוכר חון על סוכריות שלנו כדי שהן לא ידבקו לי זה אחד לשני, ובעדינות אני מנתקת אותן מתוך נייר אפייה. מוודאים שהכל זה מכוסה טוב. שומרית זה כל סוכריות מבריאות בקופסה אטומה למקרה של צורך. עכשיו יש לי זה צורך. ברגע אחד זה כל הסינוסים שלי נפתחו ואני זה כבר מוכנה להתחיל חג כמו שצריך. שיהיה לנו המשך חג אביב יציב בבריאות שלנו. להתראות!